אולי אני אתגלש פה. אתה תשבור את זה. אתה מצלם אותי? כן. אוי ויי. אתה לא אוהב? אוי ויי, אני לא אוהב שמצלמים אותי. למה? זה הכי כיף. זו הזדמנות בגלל זה שאין לנו מצלמה. עוד לא קניתי מצלמה. עוד פעם. אולי אני אעשה את זה לנועה. לא. את לא חושבת שאני יכול להרים אותך? לא. לא כדאי לך אולי. גם אני לא חושב. גם אני לא חושב שאני יכול להרים. גדולה מדי. המשקל הכי גדול שאני יכול להרים זה את יעל, זהו. גם אותו בקושי אני כבר יכול להרים. אני כבר לא מרים אותם. לא, אתן כבר גדולות, מה? אין סיבה. אין סיבה. אין סיבה חוץ מזה שהן רוצות. הן רוצות? לא.